אספר לכם סיפור שאבא שלי סיפר לי כשהייתי ילד קטן. אז זה סיפור לילדים קטנים, אבל זה עובר. תוכלו לספר אותו לילדים שלכם. אז תשמעו אותו טוב. סיפור לילדים, אבל זה סיפור שלא נשכח אם אני עד היום. ספרים שפעם, לפני שנים, היה איזה כפר שהיה ממוקם ליד היער. ובוקר אחד קנים תושבי הכפר ושומעים שעגות. שעגות, שעגות של עריות, להקת עריות, מורעבת, נכנסה לכפר, מחפשת מה לאכול. וטורפת, פה איזה כבש, פה איזה סוס, פה איזה פרה. כנראה שהיו מאוד מורמים, מסתובבים, שואגים, נסים לפרוץ לבתים, כל הכפר באמה. מה יהיה? איך נתגמר? אקדחים, רובים, לא היו אז. וראש הכפר, תמיד כפר, לכל כפר יש איזה ראש, ראש כפר. וואו, מרגיש את האחריות על גבו, מה הוא יעשה? הוא נזכר שיש בכפר, איזה אחד, חזק, גיבור. אולי הוא יצליח לחלץ אותנו מהצרה הזאת. טוב, ככה שם נפשו בכפו, קופץ מבית לבית לבית לבית, מגיע לבית של הזה, הגיבור הזה, דפק בדלת, נכנס במהירות, סוגר את הדלת, אומר, תשמע, אתה שומע את השעגות ברחובות וזה, אני מוכן לשלם לך כל מחיר. צלק מפה את העריות. אז זה הבקשה שלך. אין בעיה, קטן עלינו. ואז הגיבור הזה קורא לבן שלו. מה יש שבוא רגע? ואז הבחור בן 17. כן, אבא. שמה יש בחוץ להקת עריות? תטפל בזה. ראש הכפר מסתכל עליו. זה לא אחד, שניים, זה הרבה. רגע, אני יודע מה אני עושה. מוישה, גש. אולי אבא, אל תדאג, הכל יהיה בסדר. מוישה, בחור בן 17, יצא החוצה, להקת עריות. והולך, כולם מסתכלים למעלה, וואו, נער צעיר. והנה מגיע איזה אריה, רואה את הנער הזה, רעב, בא להסתער עליו, הוא עומד, מחוייך ככה, בדקה האחרונה, קופץ הצידה, קופץ את זה, יאללה. מתיישב על הגב של האריה, מוציא סכין, תח, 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 הורג אותו. כולם מוחאים כפיים. אבל זה המבחן הקל. עוד רחוב, עוד אריה, עוד רחוב, פתאום באים שלושה אריות בבת אחת. כולם בפחד, הבחור הצעיר הזה כבר חביב הקהל. מה יהיה? והוא מסתובב, נערך. הם קופצים, מסתערים, מנסים ללכוד אותו. איכשהו מצליח לקפוץ על ה... אריה החזק, מתחיל לתקור אותו, קופץ עליו הלוויה, הוא בורח, מסתובב, שורט אותו, דוקר גם אותה, מסתער לשלישי, הורג את השלישי, כולם, איזה, לא יאומן. כך הוא גומר את כל הלהקה. חוזר הביתה. מלך. נכנס הביתה, אבא שלו מסתכל עליו, ונו, מוישה, אומר, גמרנו. תגידי, מה זה הסריטה הזאת? אבא, לא רוצה לשמוע את השאלות. לך לחדר, רק אתה חכה לי שם. ראש הכפר. זה באמת? תקשמי עד הסוף. ראש הכפר אומר לאבא, תשמע, סליחה, מה זה לך שם בחדר? הבן שלך עשה פה כעת מעשה גבורה, מה זה? אומר, אז אבא, אל תתערב לי בחינוך. אומר, לא, אני במקרה מחנך בטבעי, לא אומרים ככה לילד. אומר, לא, אם היית מכיר את הסיפור, לא היית שואל. אומר, מה הסיפור? מה, יש לך זמן? אומר, כן. מה זה סיפור בתוך סיפור? טוב. שב, שב. טוב, שב. אומר, תשמע. אני אספר לך את הסיפור, הסיפור לא מתחיל פה, הסיפור מתחיל לפני 20 שנה. לפני 20 שנה, הייתי שודד.
הייתי חזק, גיבור. את הכוח לקחתי אותו למקום הלא נכון. וכל פעם שהייתי צריך משהו, במקום לעבוד קשה, תופס מישהו עם הכוח שלי, לוקח לו שעון, לוקח לו זה, לוקח לו זה, את הכסף זה, ככה, חייתי חיים מופקרים. אף אחד לא היה יכול עליי. כשיום אחד, אני בא לאיזה כפר, נעשה ככה לחפש מה אני יכול לקחת, בדרך עומד איזה מישהו עם חרב ביד, אמר לי לא תיכנס. עם מסכה על הפנים. מה זה? מי יגיד לי מה לעשות? אני? מה? אני גם מוציא את החרב. אני עושה, אני רואה שהוא מאומן. אני מנסה, הוא לכל עמדה שלי, הוא עומד חזק. מתחילים קרב דו-קרב, אני כל פעם ממש מרגיש את המוות מול העיניים. זה מישהו, מישהו רציני. גם כוח, גם עוצמה, גם תרגילים, גם זריזות, גם פיקחות, גם... בקיצור, אנחנו מתגוששים, כמעט הורג אותי, אני כמעט הורג אותו. בסוף, איכשהו הצלחתי להפיל אותו לרצפה, ואני בא את קורבות החרב, ושנייה לפני שבא את קורבות החרב, אני רוצה לראות מי זה. מי זה הבן אדם הזה? אני מסיר את המסכה מהפנים. לא, אישה. אישה? אישה כמעט רגעה אותי, באה יותר חזקה ממני. איך יכול להיות דבר כזה? אני אומרת, את אישה? אמרת לי כאן. ואת כמעט רגעת אותי? אמרת כאן. איך זה? תשמע, זה לא ככה שאתה עם הסכין עליי. תוריד את הסכין, דבר. אומר, לא תרגיל? לא. טוב, הלכנו, שתלנו כוס קפה. אמרתי לאבא שלי החזק, אמא שלי הייתה חזקה, סבתא שלי, סבא שלי, משהו במשפחה, בגנים וזה. תוך איזו שיחה ככה, התאהבתי בה. אמרת לה, ככה, בלי לחשוב, רוצה להתחתן איתי? אמרתי, לא. אני לא רוצה להתחתן עם שודד. לא מתאים לי. אתה גונב אנשים, שודד אנשים, מזיק לאנשים. לא רוצה חיים כאלה. אני כל כך התאהבתי בו, אמרתי לה, אני מוכן את כל החיים שלי לשנות. הכל. אני אהיה בן אדם, מבטיח לך. אמרתי, פה בסביבה הזאת אין לך סיכוי. אתה רגיל. מי שרוצה לשנות, צריך לשנות סביבה. אמרתי לה, איפה שתרצי, אני אלך איתך. אמרה לי, בוא נלך לכפר, באנו לכפר שלכם. התחתנו. ועד לנו מוישה. מוישה, אז אני אבא שלו, ואימא שלו, אתה מבין? עם אבא כזה, ואימא כזאת, מה זה הסריטה הזאת? מה זה הסריטה? בייש אותנו. ואז הרב אמרנו, כל אחד מאיתנו צריך לזכור, מי אבא שלו ומי אימא שלו. כל אחד צריך לומר לעצמו, אני, עם אבא כמו אברהם ואמא כמו שרה, מה זה הסריטות האלה? עם אבא כמו רבי עקיבא, כמו רשבי, אחל אמנו, מה, אסתר, מה זה סריטות? עם הורים כאלה, אנחנו צריכים להיות עריות, לביאות לפחות, עוצמתיות. זה סיפור שמעתי מאבא שלי.